שלום א', כמו תמיד אני מפעיל אותך רק במצבי חירום. המשימה שלך, חברת מצפלס הישראלית יצאה עם ליין מהפכני חדש וסודי. מצד אחד מדובר על פריצת דרך טכנולוגית, מצד שני קיימת בעולם סקרנות רבה ואף חשש. לפי השמועות הם משתמשים בחומרים מיוחדים באיכות גבוהה אותם הם מייבאים מכל העולם. היכולת שלהם לייצר צינורות פלסטיק מחוזקים באלומיניום בקטרים שונים מעמידה את מפעלי הצנרת בסכנה. המטרה שלך הפעם, להבין את התהליך, לאסוף את כל הנתונים לגבי המוצר, המרכיבים שלו ודרכי ההכנה. אני יודע שכמו תמיד, לא תאכזב אותי. בהצלחה. עשר דקות אני אדע הכל על המכונה הזאת. כנראה השמועה על איכות חומרי הגלם נכונה. מכאן מכניסים את חומרי הגלם, את הפולימרים והפיגמנטים. איזה דיוק, איזה סינכרון. המכונה הזאת מבצעת ביקורת על כל גרגר. מה כל כך חם שם? כאן מומס כל החומר. את זה אני לא מבין. 30 סנטימטר שמצידם האחד מרוכזים שני אקסטרודרים, דבק, פס אלומיניום ורתכת אולטרסוניק. ומצידם השני יוצא צינור מוכן המכיל שתי שכבות פלסטיק וביניהן מודבקת שכבת אלומיניום. איך הם עושים את זה? אני עובר למצב רנטגן. אני לא מבין איך זה עובד. את הצינור החדש המכונה מקררת בבריכת מים. מה זה כל המתח הזה? למה יש כאן כל כך הרבה חשמל? זו מערכת בקרת חורים בצינור. אם יש אפילו חריר קטן בצינור, תתבצע פריצה חשמלית. פה בטח מוטבע לוגו החברה. רגע, מה זה? מאיפה כל תווי הדגן האלה? אני עמום! טוב, אם אני מבין נכון, יש כאן כמה תחנות ביקורת. דגימת עובי הישר מפס הייצור. בדיקת המתיחה. מכונה לבדיקת הצינור תחת עומס, והדמיה של העבודה במשך 50 שנה. באמת מרשים. רגע, מה זה? למה יש כאן הרמה של צינורות מאתמול? מה זאת אומרת 6 אטמוספרות? אולי אם אני אחתוך אותם אני אבין. טוב, למשימה הבאה אני אלך בעצמי.